טק שבו המרוץ אחר חדשנות וטלנטים הוא פשוט אינסופי. יש סיפור אחד ששובר את כל הכללים וגם את הלב. רז הדס וטליה כוכב אביחיל, זוג אנשי הייטק, חוו על בשרם אתגרים של מוגבלות נפשית. במקום לוותר, הם הקימו את טוב-טק, חברת הייטק שמכשירה ומעסיקה אך ורק אנשים עם מוגבלויות ומציעה להם מסלול כניסה נדיר לעולם ההייטק בהיקף משרה שמתאים לחיים האמיתיים, ואפילו מהבית או מבית החולים. רז הדס, מנכ"ל טוב-טק לשילוב בעלי מוגבלויות בהייטק, שלום. הנה אתה. אהלן רז. אהלן. מה שלומך? בסדר. טוב, לפני שנדבר רז, אנחנו רוצים לראות איזשהו קטע קצר, בסדר? כן. לפני כשנה פגשתי את טליה ורז מטוב-טק, וזאת פעם ראשונה שמבוגר מאמין בי. עכשיו אני בטוב-טק עושה פרויקטים, אני בונה בוט שיעזור לפסיכיאטרים במעקב אחרי המטופל, להבחין את מצב הרוח שלו. אבל מה שיותר חשוב זה הפן החברתי, וזו גם קהילה של אנשים שמבינים אחד את השני ומצליחים ביחד. זה היה? כן, זה לפני, באמת מרגש, לפני 3 שנים הצטרפנו באקסלרטור שנקרא אקוטיזם, לפיתוח טכנולוגיות לאנשים עם מוגבלות. וליאור באמת שאחד מדי הרבה אנשים שזה באמת שינה להם את החיים, ההשתתפות בתוכנית שלנו. תגיד לי, מה הרגע שבו החלטת שאתה וטליה מקימים את טוב-טק ומתמקדים בתחום הזה? אז באמת לפני 4 שנים ראינו את התוכניות שיש בתחום של אנשים עם מוגבלות, וספציפית אנשים עם מוגבלות נפשית, והיה חוסר מאוד גדול בעצם בתוכניות שמיועדים לאנשים בתפקוד גבוה. מפעלים מוגנים, יש כל מיני סוגים של תוכניות, אבל פחות בעולמות האלה של הייטק, טכנולוגיה, ורצינו לעשות משהו שונה. אבל זה בסופו של דבר, אתה יודע, הרבה אייטמים פה אצלנו בתוכנית, זה בדרך כלל דברים שבאים מהקטע האישי. דברים שאתה עובר בעצמך, ואז אתה רוצה לנצל את הידע הזה ומה שאתה עברת לטובת משהו אחר. אתה וגם בת זוגך מתמודדים עם מוגבלות. נכון, אז באמת אנחנו הרגשנו את הצורך הזה. יש לי תואר ראשון בכלכלה וחשבונאות מאוניברסיטת תל אביב, תואר שני בניהול פיננסי, וכן ניסיתי להשתלב בכל מיני משרות טכנולוגיות, כי זה משהו שמשך אותי, וראיתי באמת שיש קושי שכמעט כל המשרות, אתה רוצה משרה שהיא באמת ברמה גבוהה, בחברות הגדולות, זה משרות מלאות פלוס, זאת אומרת לפעמים הרבה יותר ממשרה מלאה, המון לחץ, המון דדליינים, וניסינו לעשות משהו שונה, מקום שהוא יותר גמיש, שיאפשר לאנשים באמת לממש את הפוטנציאל שלהם, בלי הלחצים שיש בחברות הייטק רגילות. תגיד לי, מה הופך את ההכשרה שלכם לייחודית כל כך, בהשוואה לכל קורס אחר בהייטק? איזה ערך מוסף אתם נותנים? אז א', כל ההכשרה שלנו היא מרחוק, שזה מאוד חשוב לאוכלוסייה שאנחנו עובדים איתה, אנשים עם מוגבלות נפשית, אנשים עם אוטיזם, שלפעמים קשה להם. זהו, רציתי לשאול אותך גם איזה סוג של מוגבלויות, זאת אומרת, באיזה רמה של תפקוד, זאת אומרת, איזה סוג של מוגבלות אתם בדרך כלל מקבלים אליכם, אל הקורסים שלכם? אז רוב האוכלוסייה שלנו זה או אנשים עם מוגבלות נפשית או אוטיזם, אנשים שנמצאים בתפקודים מאוד גבוהים, שכנראה אם היית פוגש אותם לא היית חושב שיש להם מוגבלות. זאת אומרת, בוא נקרא לזה, על הספקטרום בתפקוד גבוה. כן, בתפקוד מאוד גבוה, ובאמת יש הרבה קשיים, שהנושא של לצאת מהבית, הנושא של לעבוד במשרד עם הרבה אנשים, שיכול להיות מחסום משמעותי לאוכלוסייה הזאת. ובעצם אנחנו נותנים גם קורס וגם בעצם לאחר קורס ההעסקה אצלנו בחברה מהבית. הקורס עצמו הוא מאוד גמיש מהבחינה הזאת שאנחנו נפגשנו עם הרבה אנשים, עשינו הרבה רעיונות עד שהחלטנו איך לבנות את הקורס בצורה נכונה, ומה שראינו שהרבה אנשים פורשים מקורס, הולכים לקורס בכל מיני מכללות, שבועיים יש להם איזשהו משבר, לא עומדים בחומר וזהו, והם פרשו ונתקעו, ועוד מכשול ועוד כישלון שגורם להם בעצם לא לרצות להמשיך במסלולים כאלה. אז אנחנו נותנים המון גמישות, במובן הזה שאם מישהו יש לו איזשהו משבר, יכול להגיד, אני כרגע מפסיק חודש, חודשיים, 3. וזה מבדיל אותך ממקומות אחרים שפחות מבינים את האוכלוסייה הזאת. זאת אומרת שמישהו עם איזושהי מוגבלות כזו או אחרת מגיע ללמוד במקום רגיל, הסביבה, אתה אומר, פחות מתחשבת בו. בדיוק.
זה משהו שראינו שהוא צורך מאוד, מאוד גדול. גם מבחינת החומר שאתם מנגישים, זה אחר או שפה אין הבדל? אז אנחנו עובדים עם פלטפורמה בינלאומית של קורסים, שבעצם אנחנו מנסים להתאים כמה שאפשר לאוכלוסייה, במיוחד בנושאים האלה של הפרעות קשב וריכוז. זה משהו שיש להרבה לאנשים, גם אוטיזם, גם מוגבלות נפשית, ובעצם זה בנוי בצורה שיש קורסים יחסית קצרים, ותמיד אפשר להפסיק. זאת אומרת, זה לא הרצאה שאתה יושב שעה וחצי באוניברסיטה וצריך להיות מרוכז, שיעורים קצרים, מוקלטים, תמיד אפשר להפסיק ולחזור אחורה אם לא היית מרוכז, וראינו שזה משהו שעובד מאוד טוב. תגיד לי, אתה יכול לשתף אותי בסיפור אישי של אחד הבוגרים שהכי נגע לך ללב? כן, אז חוץ מליאור, שמאוד נגע לי ללב, אבל יובל היה אצלנו במשך 2 למד תואר במדעי המחשב והנדסת נתונים בטכניון, ולא הצליח להשתלב בעבודה. בעצם הגיע אלינו, גם בקורס הוא היה מאוד מוביל, ואחרי זה הוא עסק אצלנו במשך תקופה של כמעט שנה, ובעצם אחרי העסקה אצלנו התקבל לעבודה באמדוקס, בהתחלה במשרה זמנית, אחרי זה במשרה קבועה, ולפני שבועיים הוא שלח לי הודעה שהוא התקבל לתוכנית מצטיינים באמדוקס, בתחום של AI, והוא ממש דיבר בעוד כתבות עלינו, וממש אמר שללא טובטק הוא לא היה מצליח להגיע למקום שהוא נמצא בו היום. למרות שהוא עשה תואר, בסופו של דבר מה שנתן לו את האפשרות להתקדם בתוך מקום עבודה, זה המסגרת שאתם הענקתם לו. כן, הניסיון, זה הדגש שלנו, זה הנושא של הניסיון תעסוקתי. מעבר לקורס שיש הרבה קורסים, הבנו שללא ניסיון תעסוקתי לא ייקחו בוגרים, יש המון בוגרים של קורסים, נותנים מסלול שהוא כולל גם העסקה, יש לנו תוכנית שנקראת חממה תעסוקתית, שהם באמת מתנסים בעבודה ולא רק לומדים, אלא לא רק לומדים, ממש תכלס חווים. חלק של העבודה בצוות, וגם לעבוד עם עוד אנשים ולא לבד, כי רוב האנשים אצלנו הם עובדים, תכנתו, עשו דברים, אבל לבד, וכשאתה עובד בצוות זה שונה, כן. זה גם האווירה, ויש שם שוני גדול בעבודה. רז, למה כל כך מעט משרות חלקיות קיימות בהייטק? איך זה משפיע על אנשים עם מוגבלות? בזה שאין מספיק משרות חלקיות, ושיכול להיות שבן אדם עם מוגבלות קשה לו לשרוד בתנאי העבודה הסיזיפיים של ההייטק. אז בואו נתחיל למה. כי להשקיע בעובד בתחום של מחקר ופיתוח זה השקעה מאוד גדולה לחברה. ואם השקעת במישהו, עכשיו לפעמים זה יכול להיות, אם זה עובד ג'וניור, זה יכול להיות 30, 40, 50 אלף שקל השקעה של החברה, בהכשרה שלו, בחניכה שלו על ידי עובדים מנוסים, ואז אתה לא כל כך רוצה שהוא יעבוד במשרה חלקית, כי אתה רוצה לקבל ממנו את התפוקה אחרי זה. כן, value for money. למעסיקים זה קשה, אנחנו מנסים למצוא את המעסיקים שכן יותר חשוב להם, שכן מעריכים את הנושא הזה, שאנשים מוגבלות, שהם מתמידים בעבודה, ואם הם מוצאים מקום אז הם רוצים להישאר בו, אנחנו מנסים למצוא את המעסיקים האלה שכן רוצים לעשות את הצעד מעבר, וכן להעסיק עובדים עם מוגבלות. תגיד לי, איך נראה יום עבודה בטובטק, במיוחד כשעובדים מכל מקום, אפילו מבית חולים? האמת שזה מעניין, כי זה הרבה שואלים אותנו, ואנחנו עובדים משרדי ממשלה, אומרים, מה זה מרחוק, איך זה עובד? אז אנשים כולם עולים לזום, כל יום ב9, יש איזושהי פגישת דיילי שמודיעים הודעות, ואחרי זה יש חדרים, בעצם לכל פרויקט יש לו חדר, בין 3 ל6 עובדים על כל פרויקט, יש מנהל צוות, עושים כמו בחברת הייטק גם דיילי של הצוות, מה המשימות להיום, אם מישהו נתקע, יש לו בעיה, הוא פונה למנהל צוות, ואז עובדים בעצם בזום, יכולים לדבר, להתייעץ, אנחנו רואים דווקא הרבה יעילות בזה, שמאוד קל לשתף את המסך, במיוחד שאתה עובד בהייטק, והרבה דברים של תכנות, וזה בעצם מ9 עד 1, בימים שני עד חמישי, מאוד, מאוד גמיש, ואנחנו רואים שזה נותן לאנשים המון ערך, ואנשים יש להם סיבה לקום בבוקר, כי הם יודעים שהם פוגשים עוד אנשים, הם יודעים שהם עושים משהו משמעותי, זה נותן להם המון. תגיד לי, יש רגעים שאתה מרגיש שהפרויקט הזה שינה לא רק את החיים של המשתתפים, שזה ברור, אלא גם את החיים שלך? כן, לגמרי. אני, דבר ראשון, חושב שיש לי את העבודה הכי טובה בעולם, שזה תמיד כיף לי לראות אנשים שמעריכים את זה, ואומרים, וואו, איזה סביבת עבודה, ואיזה כיף כאילו להיות. לא כולם, אבל לרוב יש פידבקים מאוד מאוד טובים מאנשים, שהם באמת מאוד שמחים על ההזדמנות, ולי זה כיף לשמוע את זה, כיף לי לחשוב על איך אני יכול לעזור לעוד אנשים ועוד אוכלוסיות,
ואיך אפשר באמת לקדם את זה ולעזור לעוד אנשים. רז, תודה רבה. תמשיכו לעשות חיל ולהצליח ולסייע ולעזור לאנשים עם מוגבלויות שמגיע להם, אתה יודע, לעבוד כמו כולם ועם המסגרת העוטפת. תודה רבה לך. תודה לך ותודה על ההזדמנות באמת לדבר ולספר. תודה רבה. זה הזמן לצאת להפסקה.